יש לכם בבית מקרר? זה ממש פסה. רוצים לדעת מה הולך היום? זה. הקרח חוזר, ועדיף לעשות תואר שני ומהר. איך להרים גוש קרח? איך לצלצל בפעמונים? ולמצטיינים, חילופי סטודנטים עם אסקימוסים אמיתיים בקוטב הצפוני. נשמע מגוחך, נכון? ללמוד על קרח. מסתבר שיש לא מעט שלומדים מקצועות שעבד עליהם הקלח. אז מה הפואנטה של המטאפורה? שהעולם עובר טרנספורמציה ואי אפשר ללכת אחורה. לימודי התארים השניים ברופין מתאימים לעולם שהשתנה לבלי הכר, חבר. ותרשו לי את האוזן לסבר. שנרים כוסית של מי ים? 4 מתוך 5 כוסות שאנחנו שותים באות משם. במאסטר בניהול משאבי ים תלמדו על התפלה, על אנרגיה מהים, עשו רק ההתחלה. 250 מיליארד מהגרים מציפים את המערב בנחשול אימתני. בואו ללמוד הגירה ושילוב חברתי ממרצה שהיא בעצמה מאגרת. נותני. כל העולם ובעלה שולחים מיליוני חבילות? אז בואו לעשות מאסטר בלוגיסטיקה ושרשרת אספקה גלובלית, בנות. בקרוב לא יהיו יותר שליח, תם עידן. הגרביים מעלי יגיעו עם רחפן. היות ותוחלת החיים עולה כל יום 5 שעות. פתחנו תואר שני בפסיכולוגיה גרנטולוגית לגיל השלישי, נכון? כדי לקדם את פני הבאות. ובמילים אחרות זה לא סתם תואר שני. זה תואר שינוי. ועל התפיסה הזו הקונספט בנוי. בואו ליום פתוח לתואר שני ברופין, ב-15 ביוני. רופין, לראות מעבר לאופק, יחד. אני הולך! לאן? ללמוד תואר שני! אבל במשהו עדכני,